אז ככה, מה זה אומר? נניח שלחברה מטוס סילון לריסוס. אוקיי? חברה יש לה מטוס לריסוס. המטוס הזה משמש אותה לחקלאות, והוא עולה, עלות המטוס 5 מיליון דולר, אוקיי? וככה, בשנה א', בשנה ראשונה מייצר הכנסות של 2 מיליון דולר, ניתן למכור אותו ב4 מיליון דולר. בסדר? בשנה שנייה מייצר הכנסות של 1.7 מיליון דולר, ניתן למכור ב3.8 מיליון דולר, ובשנה שלישית מייצר הכנסות של 1.5 מיליון דולר, וניתן למכור אותו ב3.5 מיליון דולר. עכשיו שימו לב, כלומר, הוא מייצר הכנסות של 1.5, ניתן למכור אותו ב2.5 מיליון דולר, ואת זה פה הוא מייצר 1. ניתן למכור אותו ב3 מיליון דולר. אז הנה, זה הסיפור שלנו, אוקיי? אז שימו לב. אז בשנה ראשונה הוא מייצר 2 מיליון דולר, אפשר למכור אותו ב4 מיליון דולר. בשנה השנייה הוא מייצר הכנסות 1.7 מיליון דולר, וניתן למכור אותו ב3 מיליון דולר. בשנה שלישית הוא מייצר הכנסות 1.5 מיליון דולר, ניתן למכור אותו ב2.5 מיליון דולר. שער ריבית של החברה, נרשום את זה פה, שער ריבית של החברה הוא 12%. כל כמה שנים כדאי לחברה להחליף מטוס. בהנחה שהעיסוק הוא לאינסוף. אני אסביר. אנחנו כאן שואלים, מה שאנחנו רוצים מבחינה מימונית לבדוק, זה מה העיתוי האופטימלי להחלפה של נכס, של מכונה, של השקעה. מתי? יש לי עלות של המטוס, יש לי כמה הוא מייצר כל שנה, כמה אפשר למכור אותו. ואז מה שאני עושה, אני קודם כל מחשב, שלב ראשון, את ה-net present value בכל שנה. כלומר, מה קורה אם אני מחליף בשנה ראשונה, מה אני מחליף בשנה שנייה, מה אני מחליף בשנה שלישית. אז שלב ראשון נחשב את הערך הנוכחי הנקי בכל של תזרים המזומנים, בכל עיתוי של החלפה, ואז אחר כך נמצא איזה מדד שנוכל למעשה לבנות את המדד הזה ולשקלל אותו לפי שנים, ואז לפי המדד הזה נגיד מי שהמדד הוא הטוב ביותר נבחר אותו. אז שלב ראשון נחשב, אוקיי? שלב ראשון נחשב ערך נוכחי נקי של, אז אני רגע רושם לי את הנתונים האלה, כדי שאני אוכל לחשב ערך נוכחי נקי. אז יש לי
ככה. אז יש לי שלב אחד, נחשב ערך נוכחי נקי לכל חלופה. אז תסתכלו, החלפה כל שנה, מה קורה בהחלפה כל שנה? בכל שנה יש לי את המצב הבא, יש לי 0, 1. אז ב-0 יש לי השקעה של 5 מיליון, בשנה ראשונה אני מקבל 2 מיליון, פלוס עלות המחירה של המכונה 4 מיליון, אז אני מקבל 6. אז 6, כלומר, בשנה ראשונה, אז ה-net present value שלי... מאיפה השתיים בעצם? השתיים זה הכנסות של 2 מיליון דולר, נכון? תסתכלי בשאלה, בשנה הראשונה הוא מייצר הכנסות של 2 מיליון דולר, אוקיי, וכאן נמכור אותו ב4 מיליון. תודה. אז זה net present value זה מינוס 5, ועוד 6 לחלק ל-1.12 בחזקת 1. זה נותן לי את הערך הנוכחי של כל שנה, של שנה ראשונה. כלומר, החלפה כל שנה... למה הכוונה ניתן למכור? כאילו יש תכנון כל שנה למכור את זה? לא, אם תמכרי, נגיד שיש לך אפשרות למכור את המטוס, אחרי כל שנה, את קונה מטוס, משתמשת בו שנה, מוכרת ושוב פעם קונה חדש. ושוב פעם משתמשת שנה ומוכרת, נכון? למשל, כמו שעושים במכוניות, בליסינג. מה עושים בליסינג? החברה קונה, כל 3 שנים היא מוכרת וקונה חדש. נכון? למה? כי היא גילתה שהעיתוי האופטימלי שלה זה כל 3 שנים. אז בואו נבדוק פה, אם יש לי מטוס, שאני יכול להחליף אותו אחרי שנה, או אחרי 2 או אחרי 3 שנים, מתי כדאי? אז אחרי שנה, אם אני מחליף אותו אחרי שנה, יוצא שזה ה-net present value, יוצא 0.357. אז זה net present value שנה ראשונה, אוקיי? אם אני מחליף כל 2, זה החלפה כל שנה. החלפה כל 2, שימו לב איך זה נראה. בהחלפה כל 2 יש לי את התזרים הבא, 0, 1, 2. קניתי את המטוס ב5 מיליון, בשנה ראשונה קיבלתי 2, כמה אני מקבל בשנה שנייה? 1.7 ועוד 3 מיליון. למה? שנה שנייה אני מקבל תזרים, שנה שנייה זה 1.7 ועוד המחירה של המטוס ב3 מיליון. אז זה התקבול שלי בשנה שנייה. נכון? אז זה יוצא, התקבול בשנה שנייה יוצא 4.7. מה אנחנו צריכים לעשות? עכשיו כדי למצוא net present value, להבן. אז זה מינוס 5 ועוד 2 לחלק ל-1.12 בחזקת 1 ועוד 4.7 חלקי 1.12 בחזקת 2. אז מה יוצא לי? יוצא 4.7 לחלק ל-1.12 בחזקת 2 ועוד 2 לחלק ל-1.12 פחות 5 יוצא 0.533. אוקיי? אז ה-net present value של החלפת המטוס כל 2 יוצא 0.533. ואם אני מחליף כל 3 שנים, החלפה כל 3 שנים, אז יוצא 0, 1, 2, 3. מה יהיה התזרים? מי מוכן לעזור לבנות את התזרים? באפס זה מינוס 5. יפה, יפה מאוד. 1. באחד זה 2. מצוין. בשני זה 1.7. 1.7, יפה. ובשלישי זה 4. בשלישי זה יוצא כמה?
1.5 ועוד 2.5, נכון מאוד. 1.5 ועוד 2.5 שווה 4, יפה מאוד. תפתחי מצלמה שאני אראה אותך, יפה. כן, מצוין, למה את לא פותחת מצלמה? תפתחו מצלמה, ככה נראה אתכם. אז אני אראה שאני לא לבד. מצוין. מה עושים עכשיו? תמשיכי הלל. NPV שווה מינוס... שווה, יפה מאוד. למינוס 5 ועוד. ועוד 2 חלקי 1.12 בחזקת 1. נכון. ועוד 1.7 בחלקי 1.12 בחזקת 2. ועוד 4 חלקי 1.12 בחזקת 3. מצוין. בואו נראה כמה יוצא ה-Net Present Value. אז ה-Net Present Value במקרה הזה יוצא, יפה מאוד, את בעניינים, אז יוצא ככה. יש לנו מינוס 5, יש לנו 2, יש לנו 1.7 ויש לנו 4, ואם אני מאבן את הכל ב-12%, אני מקבל שה-Net Present Value יוצא 0.98. עכשיו שימו לב, לא סיימתי את העבודה. למה? כי כשיש לי פרויקטים שנמשכים לאורך זמן לאינסוף שנים, כלומר כל 3 שנים אני מחליף מטוס, לאינסוף שנים אני לא יכול להשוות כל 2 לכל 3 שנים, Net Present Value של החלפה של 2 להחלפה של 3 שנים והחלפה של שנה אחת. אני חייב להביא אותם לאותו מימד של זמן כדי להשוות. אז מה אני עושה? שלב 2, זה היה שלב 1. שלב 2, אוקיי, מה שאנחנו עושים בשלב 2, אני כבר אומר לכם, מה שאנחנו עושים זה אנחנו למעשה מחשבים מדד שנקרא שווה ערך שנתי, אוקיי? אז אנחנו מחשבים מדד שאנחנו מגדירים אותו שווה ערך שנתי, שלב 2, נחשב מדד שנקרא שווה ערך שנתי או annual equivalent value, אוקיי? מה אומר לנו annual equivalent value? הוא אומר לנו ככה, ניקח את ה-present value שמצאנו, הוא צריך להיות שווה ל-equivalent value מחולק בשער ריבית 1 מינוס 1 פלוס R בחזקת n. אז למעשה זה מדד שאם אני מציב אותו, את הערכים של Net Present Value שמצאתי בכל שנה, ואני מציב את הנתונים כאן, אז אני אמצא את ה-Equivalent Value של שנה ראשונה, שנה שנייה, שנה שלישית, והערך שאני אקבל הגבוה ביותר ייתן לי את העיתוי ההחלפה האופטימלי. עכשיו זאת נוסחה שאנחנו מכירים אותה. זה present value שווה לפיימנט חלקי R לסוף כל תקופה. אוקיי? אז אנחנו פה לוקחים את זה בערכים האלה. אז בואו ניקח למשל, נציב את הנתונים. אוקיי? תרשמו לכם, זה annual equivalent value, זה המשוואה שבה אנחנו צריכים לראות, לחשב את שווה הערך השנתי שממנו נגזור את הכדאיות. אז החלפה כל שנה, מה מצאנו ששווה הערך השנתי שה-Net Present Value? החלפה כל שנה מצאנו שה-Net Present Value כמה היה שווה? 0.357. יפה מאוד, 0.357. וכמה ה-N שלנו הוא 1, ומה הריבית הייתה? 12%. אז מה אנחנו יכולים לחשב עכשיו? את ה-Annual Equivalent Value של שנה ראשונה. אז מה זה יוצא למעשה? אם אני מציב את זה בנתונים כאן, 0.357 שווה Annual Equivalent Value של שנה ראשונה מחולק ב-0.12 כפול 1 מינוס 1.12 בחזקת 1. אז הפתרון של המשוואה הזו, זה משוואה עם נעלם אחד, יוצא שאני כבר אגיד לכם מה התוצאה. אז יוצא לנו ככה, יש לנו n שווה ל-1, 12%, יש לנו פה 0.357,
יש לנו פה, אז יוצא שזה יוצא 0.39984. כלומר, המדד השנתי יוצא 0.39984. אוקיי? זה אחד. אז זה החלפה כל שנה. עכשיו בוא נבדוק החלפה כל שנתיים. החלפה כל שנתיים. בבקשה, מי מוכן להגיד לי מה יהיו הנתונים להחלפה כל שנתיים? אני יכולה, NBV זה 0.533. Net present value שווה כמה? 0.533. יפה מאוד, 533, יפה, N זה 2. יפה מאוד, שהריבית? 12%. יפה מאוד, ואז אני מציב 0.5, תמשיכי להכתיב לי. 0.53 שווה annual equivalent value 2 חלקי 0.12, 1 מינוס 1 חלקי 1.12 בחזקת 2. נפתור את זה, את המשוואה הזו, ונקבל annual equivalent value 2. זה יוצא, אני אתן לכם את הפתרון. אז זה יוצא ככה, עיתוי החלפה אופטימלי, 0.533, יוצא 0.3153. אז מה עדיף? כל החלפה כל שנה או כל שנתיים? כל שנה. נכון, למה? כי כי זה הערך יותר גבוה. במונחים של שנה הוא טוב יותר החלפה כל שנה. הבנתם? כאילו עשינו תקנון של השנתיים לשנה במונחים של שנה כדי להשוות, ואז אנחנו רואים כשאנחנו משווים כדאי לנו חלופה כל שנה. עכשיו אותו דבר נבדוק החלפה כל 3 שנים. בוחרים בעצם את מה שהכי גבוה. נכון, נכון, האנואל אקוויוולנט הגבוה ביותר הוא הטוב ביותר. גם כשיש מינוסים אנחנו נבחר את המינוס הנמוך ביותר, אוקיי? כלומר כשיש לנו הוצאות אז אנחנו תמיד נרצה את ההוצאה המינימליסטית ביותר. החלפה כל 3 שנים, אז החלפה כל 3 שנים זה, יש לנו ככה, net present value כמה? 0.988. יפה, 0.988, ה-N שלנו 3, הריבית שלנו 12%, ואותו דבר אנחנו עושים net present value 0.988 שווה annual equivalent value שנה שלישית מחולק ב-0.12, 1 מינוס 1.12 בחזקת 3. אז כמה יוצא? כל הסיפור הזה יוצא ש-annual equivalent value 3 שווה אני בודק את העניין הזה, יוצא 3.12, יש לנו פה נקודה 988 והפיימנט יוצא 0.411. אז את מי נבחר? 3 שנים. יפה מאוד, אז מה נגיד? שכל כמה זמן צריכה החברה להחליף מטוס? כל 3 שנים. יפה מאוד, עיתוי החלפה אופטימלי, לפי זה מצאנו ש-annual equivalent value של שנה 3 הוא הגבוה ביותר, ולכן נבחר, לכן החברה תבחר להחליף את המטוס כל 3 שנים. שימו לב, למה לא בחרנו net present value הגבוה ביותר? כי יש לנו פה לאין סוף.
אז כשיש לנו פה מחזוריות של השקעה, אנחנו לא יכולים להשוות בין שנה לשנתיים לשלוש שנים, אנחנו חייבים לתקנן את זה. אז התקנון דרך המשוואה שנתתי לכם.